אני רוצה לשאול אם אתה ככה בחורף תמיד מסתובב, שזה רק לפה. לרוב כן. אולי הוא מתאמץ לראות. לראות קיבוצניק, בדיוק. אני יכול להגיד אותו דבר על האוברול שלך. כינסנו יחד 7 קיבוצניקים. אני קיבוצניקית. אני קיבוצניק. אני קיבוצניקית. אני קיבוצניקית. אני קיבוצניק. אני קיבוצניק. אני קיבוצניקית. אחד או אחת מהם עירוני. מטרת הקבוצה היא לגלות מי לא קיבוצניק. לרשות המשתתפים סיבובים מוגבלים בזמן, שבסופם הדחה. אם הקבוצה תצליח להדיח את החפרפרת, היא תתחלק בפרס כספי. אם החפרפרת תשרוד עד סוף המשחק, היא תזכה בכל הפרס. מי יצא מהקופסה? אני שלו מקיבוץ עין גדי. אני אייל ממשאבי שדה. אני טל מכפר החורש. אני עודה ממעגן מיכאל. אני מיכל מקיבוץ כפר עזה. עדי מקיבוץ געש. חגי מקיבוץ סמר. רחוקים. כן. חשבתי שזה יכול להיות מאוד קל, ואז פתאום כשראיתי את האנשים, אמרתי, מה בן אדם מביא שאני יכולה לקלוט את זה ממנו? לי לא נעים, כי אני מקיבוץ קרוב למרכז, זה קצת כאילו תמיד להרגיש גרועה כזה, רמאות. אבל זה הכי כיף. זה היה נשמע לי מין סיפור כיסוי קל מדי. אני גרה בתל אביב, אז אני אולי תל אביבית בכלל. אומרים אצלכם קולבו או מרקול? לנו יש גם וגם. לנו קניונית. כל זה יותר... קניונית הכפר. לרוב זה נראה לי אתה מזהה קיבוצניק לפי הדיבור. אוהבים להעיר גם לכל דבר. למה הוא עושה ככה? למה הוא עושה ככה? רגע, תעצור. גם סמר קיבוץ שיתופי. נכון. גם משאבי שדה קיבוץ שיתופי. יש עוד בערך 200 קיבוצים מופרטים ו50 שיתופיים. כולם קורסים. זה נתון מעניין. אוקיי, חברים, עכשיו אנחנו ניגש לתיבה, וכל אחד יצביע למי שהוא חושד בו כחפרפרת. האמת שזה היה סתם בלון ניסוי, התלבשה יפה מדי, זה היה נראה לי too much fake. היה נראה לי שהוא מאוד מכיר את העולם הזה, והנחתי שיש לו איזה קשר מקצועי לשם. לא יודעת, היא לא שידרה קיבוצניקיות. מה? אוקיי. בגלל שאני מתלבשת יפה, זה לא אומר שאני לא קיבוצניקית. בקיבוץ, כל חריגה, כאילו מסתכלים עלייך כזה. ופתאום זה הצחיק אותי שבגין זה שאני כאילו באתי פנסי, הניחו שאני לא קיבוצניקית. אני קודם חייב להגיד שכאילו, אני קיבוצניק שלא פה... ברור. בסדר? ברור. ואני חגי. רציתי לתת ביטחון כזה שאל תחשבו עליי, אני איתכם בקבוצה. כמה שנים אתה בסמר? מאז שאני ילד. איך הגעתם באמת לקיבוץ? כאילו... אני מאומץ. מאומץ? לא, אבל סמר זה מקום שאנשים מגיעים אליו. נהדר, מי כאן ולא נולד פשוט בקיבוץ? באותו- מי נולד? אתה? אני גם נולדתי. כן? אני לגמרי, גם? כאילו, לינה משותפת כזה מ... אז אתה ממש אוי, הארדקור. קשוח, קשוח. היית בלינה משותפת? כן, זה רגע קטנה. ואתה מצולק? ברור. אף אחד פה לא חווה לינה משותפת, שהשומרת קוראת לו מהקיר. כיתת חרום, לכו לישון. כאילו, כזה, סטאץ', הדביק אותי לקיר. אצלכם מה עושים הילדים כשהם מגיעים מבית ספר? יש מועדון. מועדונית. יש לנו מועדונית, כולם באים לשם. כל הגילאים? וואלה. מא' עד י"ב? איפה? מאיפה? זה הרבה כסף. כפר החורש. בכולם. אנחנו קיבוץ מופרטים קטן? לגמרי. ואיך כולם מתנקזים אחרי הלימודים יש במקום את אחד? המועדונית ויש לנו חוגים. כל כך הרבה ילדים שהתנקזו למקום אחד, בזה הרגע אני חשדתי בה. לקטנים יש את המועדונית שיש את המפעילה. מדריכה. כן, חוגים זה לא מפעילה. בדיוק חינוך מפעילה? חברתי. אצלכם אצלנו זה מדריכה? מפעילה. מפעילה, אצלנו מדריכה. למה זהו, זה? גם אצלנו. אני רוצה לשאול אם אתה ככה בחורף תמיד מסתובב, שזה רק לפה. לרוב כן. אולי הוא מתאמץ לראות. לראות קיבוצניק, בדיוק. אני יכול להגיד אותו דבר על האוברול שלך. כן? אותו דבר על האוברול. היום כבר לא הולכים עם סרבלי עבודה ונעלי עבודה, הם מתלבשים בדיוק כמו שהעירונים מתלבשים. מישהו יודע מה זה במבח? ברור. בין משק, בשנת בין- החופש. כן. בין משק לשנת חופש. היה לכם חג מחזור? כן, כן. בסוף י"ב. חג משק. חג מחזור חג משק? לא, זה חג מחזור זה זה סיום הסיום של של י"ב י"ב. בעצם. יפה. שאלות שהיא שאלה היו שאלות כלליות כאלה, שקל ללמוד ממימים של קיבוצניקים או מהקבוצה של דברים שקיבוצניקים יודעים. בא עם כפכפים באמצע החורף, כאילו היה מאוד זחוח, אבל זה היה נראה לי קצת משחק. היה רגע, כולם עמדו עליה ושאלו את השאלות, והיא כזה, ראיתי אותה, מתחילה להיות בלחץ. תודה. שמחנו להכיר. לא הייתה לי הזדמנות בכלל לספר על הקיבוץ, הם עוד לא הכירו אותי מספיק. כמה אצלכם חברי קיבוץ? 150 חברי וואו. קיבוץ בערך.
וואו, אז מה, אנחנו הכי גדולים? אם את בכלל קיבוצניקית. אני קיבוצניקית ועוד איך. לא נולדתי בקיבוץ, זה לא. תגיד, שלב, מה אתה עושה בקיבוץ? או לא בקיבוץ? אני עובד בעסק של הקיבוץ, שם קיוסק וחנות. ואתם? אני עובד בתנועה הקיבוצית. אני עוד מלמד בסמינר קיבוצים, אז... ואני חיילת. חיילת. כן. ואת? אני מורה למוזיקה בגני ילדים. איזה כיוון יושבים בחדר אוכל? פנים לקהל, תמיד. באים ליציאה? העיפו אותך מאחורה. לא, באים ליציאה, אתה יכול לראות הוא מגיע. הקיבוצי כדי הקלאסי. שאפשר יהיה לרחל עליהם. יש לכם עדיין שהחבר'ה בגיל 16 יוצאים מהבית והולכים לישון בדור צעיר? אצלנו מקבלים דירה בסוף י"ב. יש לכם הרבה כסף, אז זה מאזן את העניין. יש גם הרבה אנשים. בונים להם בית ב5 קומות עכשיו, כאילו. נכון. יש לנו את החוף הכי יפה בארץ, ואני לא משוחדת. הסטיגמה היא נכונה, כאילו, הקיבוץ הוא בועה. יש איזושהי תחושה שלא צריך לעבוד קשה, ובכל זאת יהיה הכל. מה היחס אשכנזים מזרחים אצלכם? חוץ מאיזה 10 אתיופים, כולם אשכנזים. בבקשה, אצלנו זה יחסית מאוזן. אני חושבת שהדבר שהכי קשה בקיבוץ זה שכולם מכירים את כולם, כולם מרכלים. היום זה כבר לא, מי מכיר? עם כל הרחבה, יש לנו המוני אנשים, היום חברי קיבוץ. זה לא באמת קיבוצניקים, בואי. אני מאוד מתגעגעת לקיבוץ של פעם. כולם אמרו שלום לכולם במדרכות, וידעו מי הילדים של מי. הסטיגמה הכי מבאסת זה זה שכאילו שכחו את כל מה שהתנועה הקיבוצית והקיבוצים בכלל עשו בשביל המדינה, בשביל שהיא תקום. מה, ניר דוד כזה? כן, בדיוק, ניר דוד כזה, ועכשיו זה גוזלי קרקעות, זה גוזלי מים. שחטו את הפרה הזאת לגמרי. הוא היה נראה לי הסטיגמה של עצמו, הוא היה מאוד במשבצת, והרגשתי שהוא מפצה יתר על המידה. זוכר סידור רכב? יש, כן, באפליקציה. אתם מתקדמים, אנחנו אז עדיין עם מבטחה. נראתה לי די מוגזמת בגלל האובר שהיא לבשה, כזה אובר דה טופ. נראה לי כאילו הוא למד את הכל בעל פה. הוא יותר מדי מבין בעניין הקיבוצניקים. בהצלחה, חבר'ה. ידעתי שהיכולת שלי לשכנע בקיבוצניקיותי היא יכולת קטנה. הילדות שלי אמרו לי אתמול, אבא, תקשיב, אתה חופר, תסתום את הפה קצת. אם אתם חושבים שהחפרפרת עדיין בקופסה ואתם רוצים להמשיך במשחק, תרימו את היד תוך 3, 2, 1. חשבתי שמיכל היא המתחזה, כי אולי פשוט שחקנית מספיק טובה. את הולכת לא כל דבר היום אוברלי? כן. כן? כי את נראית מאוד תל אביבית כזה. זה עם מאוד המשקפיים, לא הזה בשיער, יש פה איזה סטייל כזה שהוא מאוד שונה. כן, אבל אני מאוד אוהבת אוברולים. סטייל גבוה, סטייל גבוה. תגיד, ומה עושים בסמר? יש מטה, תמרים. נכון, זה כל מה שיש שם. יש הכנסות אישיות. בערך בכל הערבה. דרום, נגב. תחום חקלאי. סמר זה מה אתם הולכים עם גמלים לבית ספר, מה אתה סטלן. ואתה הולך עם גמלים לבית ספר, אתה סטלן? לא, לא. מה עושים בזה, בעין גדי? שותים, מעשנים. אני לא עושה שום דבר מהדברים האלה, כי אני סחי, אבל זה... לא, מה פתאום? הייתם באים בבוקר לפני הבית ספר לחדר אוכל? לא, אני יליד 97, אם לא רואים. אז אני לא חוויתי את הקיבוץ בתור קיבוץ שיתופי. לא חווית את זה? בכלל לא. וואו. אני לא זוכר כלום, לצערי. לי אישית זה לא היה פשוט. אני סוג של לונר, בשבילי זה היה או להיות לבד, או להיות עם אנשים שאני לאו דווקא מתחבר אליהם, זה אתגר לא פשוט. אצלנו כבר המון שנים אין. אתה סומך עלינו? כן, אני חושבת שכולנו קיבוצניקים, וואלה. כן, אבל זה עוד סיבוב הדחה, זה לא משנה. אז צריך עדיין רק רוצה את הכסף. לגלות צריך להעיף מישהו. כן, אצלנו יש. בית כנסת? ויש הרבה בעיות. לא יהיה? כי אנחנו אתאיסטים מוחלטים. לגמרי. חופש דת. ככה, מסתיים. כן. לדעתי פשוט לא היה להם מי להעיף, אז אני הייתי אחרון חביב כנראה. אם אתם חושבים שהחפרפרת עדיין בקופסה ואתם רוצים להמשיך במשחק, תרימו את היד. אם האור מתחלף לירוק, זה אומר שהוצאתם את החפרפרת מהקופסה ואתם המנצחים. אם האור מתחלף לאדום, זה אומר שהחפרפרת עדיין בקופסה והפסדתם. כן. יש באמת פרס כספי או שזה שקר? הכסף הולך לקיבוץ. אני מבקש שהקיבוצניק המתחזה יצעד צעד קדימה ויחשוף את עצמו בעוד 3, 2, 1. צעד
אני תל אביבית, גרה עם בן זוגי, והילדים שלי, והכלב, והחתולה. בן זוגי נתן קיבוצניק באמת מכפר החורש. כשהוא היה בן 9 ההורים שלו עזבו, ואח שלו גר שם, ואנחנו מבקרים שם כל הזמן, וזה קיבוץ מהמם. לא הייתי עוברת לקיבוץ, לי קשה השיתופיות, ושכזה כולם... אין מה לעשות, אתם קיבוצניקים, הסלבים. אנחנו כאן, אין מה לעשות. לגדול בקיבוץ מאוד עיצב אותי בתור בן אדם. כן, יש משהו שמאחד בין כל הקיבוצים, שזאת התחושה הזאת שיש בית ויש לאן לחזור. מלא פעמים אומרים לי, ברור, כאילו, את הכי קיבוצניקית. בבית חשבתי שבא לי שנרקוד ריקוד עם ביחד, ולראות מי יודע ומי לא. העולם מתקדם והקיבוצים ביחד איתו. הילדות של הילדות שלי יותר דומה לילדות של אשתי שגדלה ברעננה מאשר לילדות שלי. איך מדי?